עוד שערים, כמו למשל בגבעת אולגה. נכון, היינו שם 9 שערים בהתמודדות הזו בין שתי קבוצות ליגה א', אולגה מליגה א' צפון, קריית גת מליגה א' דרום, והאורחים מקריית גת עלו ליתרון מהיר מאוד, כבר בדקה השנייה אסף כהן, לא זה מראשון לציון, יש הרבה חלוצים שקוראים להם אסף כהן, אבל אז הגיעה התגובה של גבעת אולגה, אפרים אספא משווה ל1-1, לאחר מכן פנדל של משה בלביליה עושה 2-1. גבעת אולגה מועדון טרי, צעיר, בסך הכל שנה שלישית, היסטוריה כזו או אחרת, אבל מועדון שמנוהל על ידי אוהדיו, וכיף לראות אותו, כוח עולה ומעניין בכדורגל הישראלי. ראינו את השלישי של אספא, 3-1 היה שם לגבעת אולגה, אחר כך 2 שערים מהירים של קריית גת, שי אמיר ושלומי סלח משווים ל3-3, וכשנדמה היה שאולי הולכים להערכה, אז גבעת אולגה חוזרת שוב לעניינים, את ה-4-3 עושה מיכאל בן חמו, ובתוספת הזמן משה בלביליה עושה 5-3, ואפילו אחרון חביב בסופו של המהלך הזה, ישראל אביטן כובש את השישי. זכרו את השם, הם סמך גבעת אולגה, אנחנו עוד נתעכב בה בשלב הבא, קבוצה מאוד מאוד מעניינת.